מבנה החאן בחדרה היה לפני 150 שנה בית חווה חקלאית אוטומני אדיר ממדים שהשתרע על פני כ5 דונם. החאן נבנה מאבני קורקר מסוטטות שנלקחו מחורבות קיסריה הסמוכה. 26 חדריו הקיפו חצר רחבת ידיים, דלתותיהם פנו אל החצר וחלונותיהם המסורגים כלפי חוץ. המבנה נרכש על ידי מייסדי המושבה חדרה ב-1890 כחלק מרכש הנחלה הגדולה ביותר בארץ ישראל של אותם ימים. שנה מאוחר יותר, ב-1891, הגיעו ראשוני המתיישבים לחדרה. בהיעדר רישיונות בנייה לבתיהם הפרטיים, נאלצו משפחות הראשונים להתגורר בחאן כשהן סובלות ממצוקה כלכלית, תחלואה ומוות ממחלת המלריה. עם השנים הוסיף המבנה לשמש למגורי עולים ובעלי תפקידים במושבה, לדירת השוחט, לבית הבד, למחסנים, לבית מרקחת ולאכסניה. 10 שנים פעלה במקום תחנת משטרת הרוכבים הבריטית. בשנת 1941, שנת היובל לחדרה, נחנך בחצר הפנימית של החאן בית הכנסת המרכזי של חדרה. אנשי המושבה סברו כי בעת מתקפת פורעים ערבים ישמשו חדרי החאן כמתחם מוגן לתושבים, ובית הכנסת דמוי המבצר יתפקד בעת הצורך כמגדל תצפית וכעמדות ירי. במהלך הקמת בית הכנסת נהרסו חדרים רבים משרידי החאן המקורי. תקופה ארוכה עמד החאן בשיממונו ואיים להפוך לחורבה חסרת ערך. רעיון הקמת מוזיאון לתולדות חדרה הועלה כבר בראשית ההתיישבות, אולם כמו המקום, גם הרעיון נזנח משך עשרות רבות של שנים. בשנת 1979, עם ייסודה של האגודה למען מוזיאון חדרה, החל תהליך תכנון, שיקום וטיפוח חורבות החאן והפיכתו למוזיאון לתולדות חדרה. הרוח החיה בהקמת המוזיאון היה החקלאי אריה אמיר ואימו המחנך אלישיב אורן, שהניעו את קברניטי העיר להכיר בחשיבות הנושא. עט עט פרסה עיריית חדרה את חסותה על התארגנות המתנדבים תושבי המקום, בהם אליעזר גולדנברג, בן ונכד למייסדי חדרה, האדריכל אהרון אמילני ואיש איכות הסביבה ירוחם לקריץ. וכך שאיפתם להנצחת מורשת הראשונים במרכז ההיסטורי של העיר החלה להתממש. כאשר אנחנו צועדים בשבילי החאן ההיסטורי של חדרה, אנחנו חשים במשק כנפי ההיסטוריה, וזה לא מליצה. זאת עובדה קיימת, כי בשבילים אלה צעדו ראשוני חדרה, המייסדים, שבאו הנה לפני 120 שנה, והחליטו להקים יישוב עברי בארץ ישראל. 90 שנה אחרי, קמו בני חדרה, מתי מעט אמנם, אבל עם חזון גדול. להקים במקום, היכן שישבו מייסדי חדרה, מוזיאון שינציח את זכרם של ראשונים. בשקידה ובדקדקנות לוקטו מסמכים וחפצים אישיים של ראשוני היישוב, אביזרים, כלי עבודה וחקלאות, צילומים, תמונות ועזבונות ספרותיים, בעלי ערך היסטורי, מקומי ולאומי, שהתפתחו לאורך השנים לאוסף ולארכיון מקיף ורחב מימדים. ביוזמת מתנדבי העמותה ובתמיכת עיריית חדרה, בוצעו בחאן מספר פעמים עבודות שיפוץ. בתוך כך הותאמו 3 חדרי האגף המערבי לאולמות תצוגה, חדר הרצאות, ארכיון היסטורי ומשרד לתפעול המוזיאון, ואילו האגף המזרחי צפוני הפך לחדרי תצוגות היסטוריות. בשנת 1982 נפתח מוזיאון החאן של חדרה לציבור. החאן נחשב לאחד מנחשוני קבוצת המוזיאונים לתולדות היישוב. חזון של חבורת אנשים אוהבי חדרה, בעלי נכונות ומסירות יוצאי דופן ומאוד נאיבים, שחשבו שאפשר את החזון הזה לממש כשמתחילים מנקודת אפס. מה שהדריך את כולנו היה אהבה עצומה לנושא, לחדרה, וביטחון בחשיבות המורשת שלה. אני אישית מרגישה
חוב גדול למאות אנשים, לצוות, צוות המוזיאון בעבר ובהווה, שתמיד עומד לימיני, יצירתי, משקיע, מסור, מעורב. אני לא יודעת אם הרבה אנשים זכו לזה, ועל כך אני מאוד אסירת תודה. מוזיאון החאן בחדרה הינו אתר בעל חשיבות היסטורית לאומית, משמש אכסניה לארכיון ההיסטורי של העיר, לייצוגות תולדות חדרה, להנצחת ראשוניה וזירת פעילות תרבותית וחינוכית מגוונת.